קריאת גרפים ואנליטיקס ביוטיוב. למה זה בכלל חשוב לנו ואיך עושים את זה? עכשיו אני אעבור איתכם על הכל. דבר ראשון, מקריאת גרפים ואנליטיקס אתם יכולים לגלות מי צופה לכם בסרטונים, איזה גילאים צופים לכם בסרטונים, כמה צופים לכם בסרטונים, כמות הנרשמים שנרשמים לכם לערוץ, כמות המנויים שלכם, האנשים שבעצם נרשמים לכם לערוץ, כמה כסף אתם עושים מהיוטיוב בעצם, וזמן צפייה. בסופו של דבר זה עוזר לכם בגילוי כל התנועות שקיימות ביוטיוב שלכם, בערוץ יוטיוב, בצ'אנל, וזה תורם לנו מאוד. ועכשיו אנחנו נתחיל ונעבור על זה אחד אחד. דבר ראשון, אני נכנס פה לערוץ שלי, הולך ליוטיוב סטודיו, שזה בעצם מראה לכם את כל האנליטיקס שם, את כל העריכות והדברים האלה. אני הולך פה ישירות לאנליטיקס, כפי שאתם רואים את זה פה. זה בעצם הגרפים וכל הדברים שזה טיפה ייראה לכם קצת מבולגן בהתחלה, אבל אחרי זה אתם תתחילו להבין. דבר ראשון, עכשיו אנחנו נכנסים, אנחנו רואים פה את הסקירה הכללית, שבעצם אנחנו רואים שאני בעלייה ב-5% ויש לי 2.7 מיליון צפיות בחודש הזה. מה שזה אומר, זה הותקן מה-16 ביולי עד עכשיו. כאילו זה העדכון האחרון, סליחה, זה העדכון האחרון לגבי החודש הזה. כמובן שפה בצד אתם יכולים לראות שמדובר ב-28 ימים, אני יכול לראות מאז ומעולם, ב-365 ימים האחרונים, 90, 20 וכן הלאה. כמו שאתם רואים, זמן צפייה, זה מראה לנו פה פשוט את כל הנתונים. הזמן צפייה ב-28 ימים האחרונים שלי זה 13.8 מיליון, בעצם 13.8 מיליון דקות אנשים השקיעו מהזמן שלהם בשביל לצפות בסרטונים שלי. המנויים שלי זה פלוס, עליתי 3.4 אלף מנויים ב-28 ימים האחרונים, שאני בעצם ב-30% ירידה, כי סביר להניח שב-28 הימים שקדמו להם הייתי בעלייה. אומדן הכנסות, את זה אתם גם יכולים לראות פה וכן הלאה. אני אראה קצת למטה ואז זה מראה לי את הסרטונים המובילים שלי, מתעלמת משמאל כן 24 שעות. זה מראה לכם פה את הנתונים, צפיות בזמן דקה, פעילות בזמן אמת. בגדול אני יכול להסביר לכם ולהגיד לכם שאם תיכנסו לאנליטיקס ולא תבינו כלום, תוך זמן ממש קצר, אם תדפדפו פה בין כל העמודות וכאלה, אתם תבינו במהרה מה קורה פה, זה לא יהיה כל כך מסובך. הופעות. כמה פעמים הוולוגים שלי, כל הסרטונים שלי, הופיעו אי פעם אצל מישהו בצד בסרטונים, זה 21.4 מיליון, ואני מדבר פה רק על ה-28 ימים האחרונים, אני מזכיר לכם, תמיד אפשר לשנות את זה, ולראות נתונים שונים. שיעור קליקים ביחס לחשיפה, כמה אנשים בעצם לחצו על הקליק וקליקו על הפרסומת שהופיע להם באמצע הסרטון, 8.4 צפיות, אנשים שבאמת נכנסו לסרטונים, מתוך ה-21.4 מיליון הצגות. אז כמעט 3 מיליון, אפשר לראות שזה בעצם עלייה ב-5%. אתה יכול להשיג מהנתון המעניין הזה פה, ה-5% למטה, שהטאבנלים שלך השתדרגו טיפה, ואנשים כן לוחצים על הסרטון בגלל התמונה ההתחלתית. צופים ייחודיים, זה בעצם עומד כרגע על 400 אלף אנשים, זה אומר שזה הצופים שבאמת צופים בך בצורה עקבית, תמיד. מבין כל ה-21.4 מיליון אנשים שנחשפים לסרטונים שלך. מידת העין של הצופים. זמן צפייה, אתם יכולים לראות פה את הזמן צפייה שהוא עומד על 13.8 מיליון. משך זמן ממוצע שזה באמת הרבה. 5 ו-10 דקות לבלוג. אל תשכחו שאני עושה ולוגים ואני שואף לכך שכל סרטון שלי יהיה מעל 10 דקות. ממוצע של זמן הצפייה 5 ו-10 דקות, כאילו אנשים נשארים בתוך הוולוגים שלי. תחשבו שזה זמן ענק, בגלל שהסרטונים שלי בדרך כלל מעל 10 דקות ואני שואף שהם יהיו מעל 10 דקות, אז זה נתון ממש מרשים וממש מעניין. בעצם כמה זמן לוקח להם לעזוב את הסרטון אם הם יוצאים באמצע או משהו כזה, אז זה בערך ממוצע של 5 דקות מבין כל האנשים האלה שצופים. קהלים, צופים ייחודיים, כמו שדיברנו על זה מקודם, 400 אלף איש שהם סוג של צופים קבועים שלכם. ממוצע צפיות לכל צופה זה 6.4, אפשר להבין מזה הרבה, שהם יותר אדוקים מהצופים שפשוט קופצת להם המודעה והם יוצאים באמצע. המנויים, כמו שאתם רואים, אני פה באחוז ירידה של 30%, כי חודש שעבר היה לי 4.9 וכרגע זה על 3.4. כמובן שאפשר לראות את זמן הצפייה של המנויים, שזה גם פה רשום באחוזים. ונקודה חשובה שלא דיברתי עליה, שזה להגדיר בעצם את הצופה שלך, אז אתה יכול לראות שרשום פה נקבה וזכר, ורוב הקהל שלי זה נשים, כפי שאני מבין פה מהנתונים האלה, 60% נשים, 40% גברים. גילאים, אתם גם יכולים להבין מהגילאים הרבה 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 מאוד נתונים.
13-17, 10%, 28-18, גם 32.2%, שאני כבר מאמין ש35-44, שזה בעצם על 23.9%, אני מאמין שזה בעצם הורים של ילדים שהם צופים דרך הטלפון שלהם. כמובן שיש לכם פה מדינות מובילות, ישראל, כל הקהל שלי הוא מישראל, ארצות הברית יש לי 0.2%, תאילנד יש לי 0.1%, מעניין אם צופה בי מתאילנד. שפות מובילות של הכתוביות, אין לי כתוביות בוולוגים ובסרטונים, אז אתם רואים זה מופיע פה כמעט כ-100%, חוץ מעברית שפעם אחת שמתי כתוביות נראה לי. הכנסות, אז ככה, הכנסות זה הדבר שכולנו שואפים אליו וכולם רוצים להגיע אליו. הנתונים פה ממש מדהימים, כי אתם יכולים להבין הרבה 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 מאוד מהם. אתם יכולים להבין שבימים שאתם לא מעלים סרטון, ההכנסה שלכם יורדת מן הסתם, כי לא העליתם סרטון, החשיפה לא נפתחה, ואנשים לא צפו בשום סרטון באותו יום ספציפית, אז כנראה שההכנסה שלכם תהיה נמוכה. אפשר לדפדף פה ולראות שפה קיבלתי $100 סתם דוגמה, ופה 112, ופה 155, מראה לכם כמה פרסומות בעצם הופיעו. עלות ל-1,000 חשיפות המבוססות על הופעה. מתוך 1,000 אנשים שצפים בפרסומת בעצם, אני מקבל $4. זה ככה בגדול, אתם יורדים למטה ואתם יכולים לראות פה עוד כל מיני הכנסות ודברים משוערים. בגדול אני יכול לסכם לכם את כל האנליטיקס בכך שאם תדפדפו ותעברו פה בין כל העמודות, אתם תסיקו הרבה מסקנות ותתחילו להבין יותר, וזו השאיפה שלנו, לדעת כמה שיותר, להבין כמה שיותר, בשביל לדעת איפה הטעויות שלנו, איפה אנחנו נופלים ואיפה אנחנו יכולים להתקדם ולעלות למעלה. זה הכל.